חבר'ה, מה אתם יושבים פה בסירות? אני עובד בדייג, מה אני עושה? גם עכשיו, בימים האלה, אתם יוצאים על הכנרת לדוג? למה, מה השתנה? מה יש בימים האלה? לא מפחד? מה לפחד? אני רואה שיש לכם כבר הרבה דגים בסירה. איפה הייתם? איפה דגתם? דגנו על יד גינוסר, דגנו בדרום, על יד כנרת. צפונה, על יד שפך הירדן, מישהו מתקרב? חבר'ה, השנייה, קבוצה השנייה התקרבה לחד לשפך. כן, כמה קרוב? הם התקרבו איזה 2 קילומטר מהחופים שלהם. רוטפים תמיד אחרי הפרנסה. ולא, הסורים לא הפריעו? לא מפריעים. האם הסורים לא גנבו בלילות האחרונים, בימים האחרונים, את הרשתות? מאיתנו לא גנבו, אנחנו לא יודעים.